אוי לאותו אדם אינטרסנט שכל חייו סובבים סביב ציר, מה זה יועיל לי ומה זה ייתן לי, ותגיד לי, מה הסגולה של המצווה הזאת, כבוד הרב? תגיד לי, אתה צריך ללכת לסגולה עם כל הסגולות שלך. מה הסגולה? הסגולה היא לשמוע בכל השם וייתם לי סגולה. הסגולה שלי זה אתם, שאתם איתי, שאתם מרגישים אותי אבא שלכם. אתה תקרא לי אבא, אני אקרא לך בן. תכבד אותי כמו אבא, אני אכבד אותך כמו בן. אם כבנים, אם כעבדים, מה אתם רוצים להיות? אוי לנו מיום הדין, אני אומר לכם רבותיי, אוי לנו מיום הדין. לא מהדין עצמו, מהבושה שנראה את אבא שלנו ונראה כמה הוא היה טוב איתנו וכמה אנחנו שכחנו את הטובות שלו. ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. התורה מזהירה, כל ישמר פן ועל שבתורה זה לא תעשה. שכחת השם זה לאו. איך שוכחים את הבורא יתברך? מרכז חיינו. מזוזה בכניסה לדלת, אני אזכור כל כניסה לדלת, אני זוכר שפה בורא עולם. כתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. כותבים שמה את המזוזה ולא שמים אותה בשביל שהיא תשמור. שמים אותה כי השם ציווה אותי. ואני עושה את הרצון שלך, ריבונו של עולם. אני אזכור שהשם פה, ממילא אני אמנע מלעשות שטויות, אני אמנע מלעשות אבלים.